אנחנו נבוא ונענה על כל אותם השאלות. 10 טענות שאמר איתן. טענה ראשונה זה שהתורה שבכתב, ובעצם כל התנ"ך, מעולם לא מזכיר תורה שבעל פה. עכשיו, תאר לך שבעל הבית שלך נכנס אליך לדירה, לוקח את המפתחות של הרכב שהרגע רכשת, ונוהג לדרכו תחת הטענה שזה היה בחוזה שלכם. עכשיו אתה שואל אותו, על מה אתה מדבר? אני מכיר את החוזה, לא רשום שום דבר כזה בחוזה. הוא טוען בחזרה שנכון, זה לא כתוב בחוזה שבכתב, אבל זה כתוב בחוזה שבעל פה, שמעניק לו את הסמכות על הרכב שלך. כמה פעמים מוזכר המונח תורה שבעל פה בתנ"ך? 0 פעמים, אף לא פעם אחת. מי שימצא לי את המונח הזה בתנ"ך, אני נותן לו 1,000,000 שקל, ואין לי. אז איך אתה בעצם מצפה ממישהו שיאמין בתורה שהיא בעל פה, אם המקור הכתוב שלה, לכאורה, לא מזכיר אותה לעולם? מנהיגי ומחברי התנ"ך לא מכירים ולא מתייחסים לתורה שבעל פה אף פעם. קודם כל, גיבור התנ"ך הראשי, מי הוא? זה אלוהים כמובן. הוא מדבר אל עם ישראל על תורה שהיא בכתב מאות פעמים, הוא מפנה אליה, מתייחס אליה, מצטט מתוכה כל הזמן, כל התנ"ך. אבל לא מתייחס לעולם לתורה שהיא בעל פה, אפילו לא פעם אחת. איך זה יכול להיות? כמוהו כל הגיבורים האחרים, לא משה, לא יהושע, לא דוד המלך, לא ירמיה, לא ישעיה, לא עזרא הסופר שהחיה את התורה, ולא אף כהן, אף מלך או אף מחבר מקרי אחר במשך 1,500 שנה, מעולם לא מתוארים כמי שמקיימים מצוות מתוך התורה שבעל פה, לומדים בעצמם את התורה שבעל פה, מלמדים אחרים מתוך התורה שבעל פה, מצטטים מתוך התורה שבעל פה, מפנים אל התורה שבעל פה, או אפילו שופטים אנשים על פי תורה שבעל פה. אף אחד אף פעם גם לא נענש על הפרת מצווה מתוך תורה שבעל פה בתנ"ך. טענה רביעית, התורה שבכתב בעצמה טוענת שהכל נמסר אך ורק בכתב. הברית שנחרטה בהר סיני היא בעצם חוזה. חוזה בין אלוהים לבין עם ישראל. כל התנאים של הברית של החוזה הועלו על הכתב בלבד, וזה מה שהתורה בעצם מבקשת בעצמה עשרות פעמים לומר לנו. הטענה הראשונה והשלישית והרביעית היא אותה טענה. למה לא מוזכר תורה שבעל פה בתנ"ך? עוד יותר הוא אמר, גם לא נענשו. לא נענשו על אף תורה שבעל פה בכל ימי התנ"ך. אנחנו נבוא ונראה האם באמת לא הוזכרו כל דיני התורה שבעל פה ושאר הדינים שבעצם אנחנו עד היום באים ונוהגים. כמובן אנחנו נתחיל בציווי האלוקי, שכל פעם שהוא בא ומזכיר את התורה, הוא בא ואומר לשון רבים. ברוב ככל הפעמים, אם זה בשמות, בפרשת בשלח, פרק ט"ז, פסוק כ"ח, עד אנה מענתם לשמור מצוותיי ותורותיי. ושם בעצם הרבה מהיהודים המשיחיים באים ואומרים, לא, אתה יודע מה הכוונה תורותיי? זה מה שבדיוק כתוב גם אצל אברהם אבינו, עקב אשר שמע אברהם בקולי, וישמור משמרתי, מצוותיי, חוקותיי ותורותיי, זה פסוק בספר בראשית, פרשת תולדות, פרק כ"ו, פסוק ה', אז הם אומרים, הרי לא ייתכן שהוא שמר תורה שבעל פה, לא הייתה קיימת התורה שבעל פה, אלא הכוונה, כל מיני דברים, כל מיני פרשונים, חז"ל באים ומגלים לנו שהוא כן שמר את כל התורה שבעל פה עוד לפני שהיא ניתנה, הוא היה נביא. אבל הם לא נוח להם לבוא ולהגיד, ולכן הם מחדשים המצאה חדשה. אתה יודע מה זה תורותיי? תורותיי זה הכוונה תורת הנזיר, תורת האשם, תורת המצורע, וככה הם מהים ואומרים בסרטונים שלהם, מונים כביכול את הפקיעות שלהם שהם חיפשו בוויקיפדיה, ובאו ואומרים את כל המקום שנקרא תורה. ועל התורה הזה, התורה הזאת, באו ודיברו ואמרו. ובכן, בואו נבדוק האם הם צודקים או אם הם טועים. בואו נראה למשל את המקומות הללו שבאה התורה ואמרה, ותורותיי. בספר שמות פרשת בשלח פרק ט"ז, פסוק כ"ח. ויאמר השם אל משה, עד אנה מענתם לשמור מצוותיי ותורותיי. ראו כי אדוני נתן לכם את השבת, על כן הוא נותן לכם ביום השישי לכם יומיים, שבו איש תחתיו על יצא איש ממקומו ביום השביעי. זאת אומרת, התגובה של הקדוש ברוך הוא, מה שהוא אמר למשה,
היא הייתה בעקבות מקרה שקרה שם. מה קרה? והיהי ביום השביעי, זה פסוק אף זין, יצאו מן העם ללקוט ולא מצאו. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, בשבת לא יוצאים ללקוט מן. היו רשעים מעם ישראל שכן יצאו ללקוט. מגלים לנו חז"ל, שזה היו דתן ואבירם, יצאו מן העם ללקוט ולא מצאו. הקדוש ברוך הוא כועס על זה, ואומר להם, עדיין המיינתם לשמור מצוותיי ותורותיי. איזה תורותיי? תורת האשם, תורת המצורה, תורת הנזיר, הם לא נזירים, הם לא מצוראים, הם לא... איזה תורותיי? איפה הם לא שמרו? רק פה בנקודה הזאת הם לא שמרו את התורה בזה שהם יצאו מן העם ללקוט ולא מצאו, והקדוש ברוך הוא אמר להם לא לבוא וללקוט. זאת אומרת, בשעה שאתה בא ומחלל את השבת, אתה מחלל את תורותיי. איזה תורותיי? תורה שבכתב, תורה שבעל פה. אז אי אפשר לבוא ולהסביר תורת האשם, תורת הנזיר וכל הדברים הללו. אותו דבר, אם תסתכלו למשל בפרשת יתרו, בספר שמות פרק י"ח פסוק ט"ז, משה רבנו מסביר ליתרו למה הוא בא ויושב ושופט את כל העם, כי אין להם דבר, בא אליי ושפטתי בין איש ובין רעהו, והודעתי את חוקי האלוהים ואת תורותיו. תורותיו. עוד פעם תורותיו. שם גם אי אפשר לפרש תורת האשם, תורת הנזיר, תורת המצורע. למה? קודם כל כי הם כבר מפורשים בתורה, משה רבנו לא צריך לבוא ולפרש אותם. ודבר שני, שם זה כי יהיה להם דבר, בא אליי ושפטתי בין איש ובין רעהו. תורת האשם, תורת הנזיר, תורת המצורע, זה לא דין ודברים ביני לבינך, אלא מה זה? ביני לבין הקדוש ברוך הוא. אז שאני אומר והודעתי את חוקי האלוהים ואת תורותיו, פירושו לשון רבים, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, בלי הפירוש המעוות של אותם יהודים משיחיים שבאים ומפרשים פירושים כלבבם כדי לבוא ולהמשיך בדרך החטאים שלהם, בדרך הבעייתית שלהם. אלו בעצם שלושת הטענות שענינו עליהם, שבעצם כן באים ומוזכרים בתורה המילה תורותיו. רק מה? על הדבר הזה שבעצם אומר שאלו לא מוזכר בכלל שנענשו על תורה שבעל פה, לא מוזכרים בכלל דינים של תורה שבעל פה. מה נעשה? הוא טועה ברמה פשוטה. ספר נחמיה פרק י"ג פסוק י"ד. אומר נחמיה זוכרה לי אלוהי על זאת. ואל תמה חסדי אשר עשיתי בבית אלוהי ובמשמריו. הוא בא ואומר לקדוש ברוך הוא, עשיתי דברים גדולים. אל תשכח את החסד. מה עשיתי? בימים ההם ראיתי יהודה, ראיתי ביהודה דורכים גיטות בשבת. באים ולוקחים, דורכים את הגת בשבת, מכניסים שם ענבים, דורכים את הגת, ומביאים הערמות, ועומסים על החמורים, ואף יין, ענבים ותאנים, וכל מסע. ומביאים ירושלים ביום השבת, והיית בהם ביום מוחרם צייט. זאת אומרת, היה ביזנס פעיל מאוד ביהודה באותו הזמנים. והצורים ישבו בה, מביאים דג וכל מכר, ומוכרים בשבת לבני יהודה וירושלים. אומר נחמיה, והריבה את חורי יהודה, ואומרה להם הדבר הרע הזה אשר אתם עושים, ומחללים את יום השבת. היהודים המשיחיים, ביניהם איתן ומוטי ואנסטסיה, וכל עשרת בני המן הללו שמתקבצים לבוא ולהחטיא את עם ישראל, לבוא ולסלף, לבוא ולגדף, לבוא ולחרף מערכות ישראל, בעצם התעלמו מכל הפסוקים הללו. הם אומרים, אתה יודע מה זה מנוחה בשבת? לשבת לנוח, תן לפנה לנוח, לשבת על הים, רגל על רגל. זהו, זה הכוונה, זה הכוונה, וזו הכוונה מנוחה. כאן הנביא נחמיה, שכנראה הם לא הגיעו אליו, בפרקים, הם בכלל לא לומדים את התנ״ך, הם סתם ממציאים, כותפים מפה ומשם, אין להם בקיאות או ידע. כתוב את כל הדברים הללו שלא מוזכרים בכלל בתור איסורים מהתורה. ביזנס מקח וממכר, איפה התורה אוסרת לנו? יין ענבים, לבוא ולדרוך בשבת, איפה כתוב בתורה שעשו? ואומר נחמיה, והריבה את חורי יהודה, ואומרה להם מה הדבר הרע הזה אשר אתם עושים, ומחללים את יום השבת. הלא כה עשו אבותיכם, ויבא אלוהינו עלינו את כל הרעה הזאת. הוא אומר להם, בגלל חילולי שבת, שכמו האנשים כמו איתן ומוטי שמחללים את השבת, בגלל זה הגיעה כל הרעה, ועל העיר הזאת, ואתם תוסיפו חרון על ישראל לחלל את השבת. ומה עושה שם נחמיה? כפייה דתית, סוגר את השערים, לא יבוא מסע ביום השבת. ועל זה אומר נחמיה, זוכרה אלוהים לי לטובה. זאת אומרת, יש לנו כאן משהו נורא. שעם ישראל מחללים שבת במשהו שהוא לא כתוב בכלל בתורה, מה אתה רב איתם? מה אתה מתווכח עם מישהו שבא למכור ביזנס? שהחנויות פתוחות בשבת זה המקום הכי טוב, אפשר לצאת, לבלות, לקנות אוכל, דגים טריים, ענבים, יין, מה מפריע לך? הוא אומר להם, אתם מחללים את השבת וזה חקוק וכתוב.
בספר התנך. זאת אומרת, בשעה שאנחנו באים ולומדים את ספר התנך, אי אפשר לבוא ולהתייחס לספר התנך בתור פסוקים ניצנים. פה איזה ניצן ופה איזה ניצן, אם אתה לא עברת על כל ספר התנך, אין לך זכות לבוא ולדבר על ספר התנך. נחמיה פרק י' ג' מפורש, סותר שם את כל התזה שלהם ואת כל התיאוריה שלגבי התורה שבעל פה. שהיא לא כתובה, הנה היא כתובה בספר התנך, והיא מוזכרת, וגם היא מוזכרת כעונשים. נענשו על זה שחיללו תורה שבעל פה. משה בעצמו מקבל התורה, לא הכיר את התורה שבעל פה. אם משה מקבל התורה שבכתב, קיבל גם תורה מבארת, מפרשת שבעל פה, איך זה שהוא בעצמו לא יודע כל כך הרבה פעמים לתת, איך ליישם מצוות שבאים אליו, כן, לפחות בארבע מקרים שונים, ויקרא כ"ד, במדבר ט"ו, במדבר ט', במדבר כ"ז, באים למשה, משה אומר אני לא יודע, הוא פונה אל אלוהים ומבקש תשובה וממתין לאלוהים. עכשיו איך זה הגיוני אם יש לו תורה שמבארת ומפרשת שהיא בעל פה, והוא יודע אותה, הוא קיבל אותה. הטענה השנייה, אם משה קיבל את התורה שבעל פה, כיצד לא ידע דברים מסוימים שהיה צריך לבוא ולשאול, והם מציינים ארבעה מקומות, זה לא כאלה גאונות, זה פשוט מי שבא ורואה את רשי ואת המפרשים בכל המקומות הללו, כמו למשל האיש המקלל בספר ויקרא, פרשת אמור בפרק כ"ד, ששם אומר משה רבנו, תניחו אותו במשמר לפרש להם על פי השם, אז הוא אומר, רגע, אם יש תורה שבעל פה, אז איך משה רבנו לא ידע? הוא לא הסביר את השאלה, ואנחנו נסביר אותה טוב יותר מאותו יהודי משיחי, מר איתן, מר מאוד. אתה לא הבנת אפילו מה אתה שואל. כתוב בחז"ל שבעצם כל הדינים משה רבנו חידש אותם. כל הדינים משה רבנו כתב אותם. כל מה שאפילו תלמיד ותיק עתיד לחדש. דרך אגב, הוא הזכיר את זה בסוף הראיון, אבל הוא לא ידע לחבר את זה. לצערו ולשמחתנו, שהוא אפילו לא הבין מה הוא אומר. ובעצם, אז אם משה רבנו חידש את הכל, אז איך יכול להיות שמשה רבנו בעצמו לא יודע דינים, אם יש תורה שבעל פה? ובכן, השאלה הזאת היא לא נכונה לשאול לגבי התורה שבעל פה, היא נכונה לגבי התורה שבכתב. למה? כי הרי שמה אחר כך נכתב הדינים, וזה כבר שייך לתורה שבכתב. זה כבר שייך לתורה שבכתב. אז זה לא נכון שהוא לא ידע דברים בתורה שבעל פה, כי פה אנחנו מדברים על החלקים בתורה שבכתב. אבל עם כל זה, השאלה הזאת, וזאת בהקדים, אמר הרב יוסף בן פורט, אחד מגדולי מזכה הרבים בדור שלנו, שהוא כבר כמעט 50 שנה, 60 שנה כבר מזכה את הרבים ומחזיר בתשובה, יש לו אחד מהתלמידים, תלמיד חכם גדול, הרב מאיר אליהו, כולם מכירים, מפורסם מאוד, והוא אחד מהתלמידים שלו. והוא אמר, אני במשך 60 שנה שמחזיר בתשובה, מעולם לא נשאלתי שאלה שלא כתובה בספרים. כל השאלות ששואלים הכופרים, ששואלים המשיחים, ששואלים האפיקורסים, הכל כתוב בספרים. מעולם לא נשאלתי שאלה כזאת. וגם השאלה הזאת היא כתובה בספרים. ולא רק כתובה, אלא מעריכים בה מאוד מאוד מאוד. יש ספר שנקרא אגרות ורשימות קהילות יעקב. זה ממרן הסטייפלר. בסוף הספר, בעמוד רשת ו', יש שם סימן שלם בעניין האם כל תרי"ג המצוות נאמרו למשה בסיני. ושם בענף א', באות א', הוא בא ומדבר ושואל את הדברים הללו. הוא אומר, רגע, אם אתה אומר לי שכל הדברים קיבלו בסיני, אז יש הרי כמה וכמה מקומות שבעצם רואים שמשה רבנו לא פורש לו, רק אחר כך. ומי שואל את השאלה הזאת? החזון איש, לפני בערך כ-70 שנה, היה כאן בארץ ישראל גאון אדיר, גאון עצום, באורח חיים, בסימן קוף קפה. הוא בא ושואל את הדברים הללו בסעיף קטן ד' שם. וכותב החזון איש לתרץ. זאת אומרת, קודם כל השאלה שלהם היא כתובה. זה לא שבאתם והמצאתם תורה חדשה. החזון איש שהכיר לפניכם את השאלה הזאת, לא חשב בגלל זה לכפור בתורה שבעל פה. אז זה לא שאלה אפוקליפטית, זה לא שאלה ענקית. הנה שאלה כתובה. ועונה החזון איש בשני תירוצים. שמשה רבנו ידע את הדינים הכלליים, אבל לא הפרטיים. זה הכוונה. מה שמשה רבנו ידע, ידע את הכל. ופה, בדיוק, את פרטי הדינים הוא לא ידע. הוא קיבל את הכל בסיני באופן כללי, באופן פרטי, בדיוק, מה לעשות, איך להרוג, מה, מי, זה הוא לא קיבל. ולכן הוא היה צריך לבוא ולשאול מחדש. הסבר שני,
מחודש יותר, שמשה רבנו הצטווה מכיוון שיש כמה וכמה יהודים שיהיה אכפת להם, שיהיה להם זכות או זכות או חובה, אם זה למשל פסח שני, שגם באו והתחדשה פרשה בשמם, אז הקדוש ברוך הוא אמר, מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייב. פה במגדף חובה על ידי חייב. אז התגלה עונשו על ידי החייב. ופה, בפסח שני למשל, התגלגלה זכות על ידיהם והתגלתה הפרשה. אז משה רבנו קיבל את כל הדינים בהר סיני, רק מה? שימו לב, נצטווה משה רבנו, באותו זמן שיגיעו אליך השאלות הללו, תבוא ותשאל את הקדוש ברוך הוא, והוא יבוא ויחדש את זה שהפרשה תיקרא על שמם. טענה חמישית, לא קיימת רציפות לתורה שבעל פה. אם אנחנו מדברים על תורה שעוברת מדור לדור, היא חייבת לשמור על רציפות בלתי פוסקת לעולם. אם תורה שבעל פה הייתה קיימת, היא הייתה חייבת לעבור ברציפות מושלמת, בלתי פוסקת. זה מה שאומר הרב יובל שרלו. אני מצטט. מדור לדור או עברה עלינו מסורת אמיתות התורה, אין אנו מסוגלים לדלג על פני הדורות ולאשש את נכונותה בדרך אחרת. גם הרב יחזקאל סופר אומר על התורה שבעל פה, אני מצטט, השרשרת הזו לא נותקה ולו ליום אחד וממשיכה עד לימינו. אבל התנ"ך לחלוטין סותר את זה. במאה השביעית לפני הספירה מצא הכהן הגדול חלקיהו בן שלום את ספר התורה בבית המקדש. הוא העביר אותו לשפן הסופר. שפן הסופר הקריא אותו באוזני המלך. המלך קרא את בגדיו. למה? מלכים ב' כף ב' פסוק י' ג' על אשר לא שמעו אבותינו על דברי הספר הזה לעשות ככל הכתוב עלינו. אם באמת הועברה תורה שבעל פה באופן רציף, לא הייתה בעיה לעם ישראל לקיים את ההלכות פה של התורה. יש פה סתירה לוגית רצינית. עכשיו, כתוצאה ממציאת ספר התורה בבית המקדש, מצווה המלך לחגוג את הפסח לאחר שלא נחגג מאז ימי השופטים. מאות שנים. המלך אומר, אני מצטט, עשו פסח לאדוני אלוהיכם ככתוב על ספר הברית הזה. למה? כי לא נעשה כפסח הזה מימי השופטים. אם באמת הייתה תורה שבעל פה, שעברה ברציפות מושלמת, אז איך יכול להיות שאף אחד בעם ישראל לא ידע איך לחגוג את הפסח במשך מאות שנים? הטענה החמישית, הוא טוען שלא קיימת רציפות בתורה שבעל פה, הוא מצטט כמה אנשים מדורנו שאמרו שאם אין רציפות בתורה שבעל פה, אז זה בעיה, כי אם כן, אז יש נתק, ואם יש נתק, אז כל מיני משפטים, אף על פי שזה בכלל לא קושייה, כי אתה שואל מרבנים של הדור שלנו למשהו שלא בהכרח מוסכם, אבל לא משנה. אז בוא אנחנו נבוא ונבדוק. מה קרה בעצם בהסבר של כל הדברים הללו. הוא בא וציין על מה שקרה בתקופה של המלכים. מה קרה בתקופה של המלכים? המלכים בעם ישראל ידוע, חלקם היו צדיקים, חלקם היו רשעים. אין מה לעשות. היו מלכים כמו מנשה, היו מלכים להבדיל כמו אביו חזקיהו שהיה צדיק, וחלק היו רשעים. מנשה היה רשע, אביו היה צדיק. ולכן, בשעה שהיו מלכים רשעים, הם באו והשכיחו את התורה מעם ישראל. הם באו והשכיחו את התורה מעם ישראל. אחז למשל, אחז, באים ואומרים חז"ל על אחז שהוא בא ואחז את בתי כנסיות ובתי מדרשות. מה זאת אומרת? הוא סגר את בתי הכנסיות ובתי המדרשות כדי שלא יבואו וילמדו תורה. הוא השכיח את התורה והוא ניסה והוא כמעט הצליח עד שאחר כך הגיע חזקיהו, גירר עצמו את אביו, השפיל אותו וכו' וכו', ובעצם הוא זכה לבוא ולהחזיר ולהרים קרן התורה, ובגלל זה ובזכות זה זכינו לזה שחס ושלום עם ישראל לא השתמד מלשון שמד, לא השמידו אותו באותה תקופה על ידי סנחריב ועוד, כי התורה הבטיחה לנו, אם בחוקותיי תלכו ונתתי שלום בארץ. והוא מציין, אותו מר איתן, המר מאוד, שבעצם הנה בספר מלכים בפרק כף ג' כתוב שלא נעשה כפסח הזה מימי השופטים אשר שפטו את ישראל. בואו אני אתן קצת רקע על מה מדובר שם.
ובספר מלכים בפרק כ"ב מדובר שם על המלך יהושיהו. יהושיהו, הכתוב מעיד עליו שעשה הישר בעיני השם. מספר שם הנביא שבבית המקדש חזרו הכהנים למסלול עבודתם, ופתאום נמצא ספר תורה שם בבית המקדש. מי מצא את הספר? חלקיהו הכהן הגדול. כבר מפרשים שואלים, רגע, מה מיוחד בספר? מה מיוחד בספר? כתוב, בכתוב, ספר התורה מצאתי בבית השם. ככה אומר חלקיהו במלכים בית פרק ובית פסוק ח'. ספר התורה, מה הספר? ספר תורה, מה זה התורה? זה ספר התורה, אומרים המפרשים, שמשה רבנו. של משה רבנו, ספר התורה הקדוש. ושם בדיוק זה היה פתוח בפרשת התוכחה, ששם גם כתוב שהמלך ייתן השם את מלכך, שגם המלך ילך לגלות ועוד. כשהמלך ראה את זה, הזדעזע, החליט לבוא ולחלות את כל העבודה זרה, לבוא ולהכריח את עם ישראל לחזור בתשובה. אין מה לעשות. עם ישראל בא, מקבל על עצמו תשובה, חוזר בתשובה, וגם מקיים את הפסח. מה הפירוש מקיים את הפסח? כי לא נעשה, ככה כתוב בספר מלכים ב' פרק כ"ג, פסוק כ"ב, כי לא נעשה כפסח הזה מימי השופטים אשר שפטו את ישראל. אומר איתן, זה הראיה שהיה הפסק של התורה שבעל פה, הם לא שמרו פסח. כמה טיפשות, כמה אווילות, כמה בערות יש בדבר הזה. קודם כל פסח, פסח זה דאורייתא, זה מהתורה. זה מהתורה. אז מה אתה מדבר? אם יש הפסק, אז אם כן יש הפסק בתורה שבכתב גם. אבל גם נאמר לפי הדבר הזה, ההסבר הוא פשוט. לא כתוב כי לא נעשה פסח מימי השופטים. כי לא נעשה כפסח הזה. אומר רש"י, כזה פסח עם עוצמה שכל ישראל הגיעו, כי הוא כפה אותם לדבר מצווה ולדבר השם, לא היה כזה דבר. אומר המצודות, לא היה פסח כזה בתארתו. אז אפילו לקרוא את התנ״ך, הוא לא יודע. כתוב כי לא נעשה כפסח הזה מימי השופטים. פסח כזה עוצמתי, כזה גדול, כזה קדוש, לא היה בימי השופטים אשר שפטו את ישראל. אז לא שהיה נתק, לא שלא שמרו פסח במשך כמה שנים. טענה שישית, יהדות אתיופיה סותרת את התורה שבעל פה. יהודי אתיופיה אנחנו מכירים, יודעים, הם מאוד מאוד אדוקים, אבל כשהם עלו לארץ הם לא הכירו בכלל את הלכות התורה שבעל פה. איך זה יכול להיות? כי אותם יהודים גלו לאתיופיה לפני תקופת בית שני, ולכן לא נחשפו למנהגי התורה שבעל פה שהמציאו רבני הפרושים מאוחר יותר. פרופסור מיכאל קורנדלי, מומחה ליהדות אתיופיה, כותב בספרו יהדות אתיופיה, זהות ומסורת, שהתורה שבעל פה פשוט לא הייתה ידועה ליהודים באתיופיה. אני מצטט, מקורות התורה שבעל פה אינם ידועים להם, כי בבית שני נתחברו. דוקטור יוסי זיו, מומחה לתלמוד בבר אילן, מודה גם הוא שהמנהגים של יהדות אתיופיה סותרים את התורה שבעל פה. הטענה השישית היא שיהודי אתיופיה הם אלו שמכחישים את התורה שבעל פה, כיוון שהם היו לפני התורה שבעל פה. ובכן, פה צריכים לדעת את מה שהם לא יודעים. בתורה שבעל פה יש שני חלקים. יש הסברים לתורה שבכתב, ויש תקנות של חז"ל מאוחרות שתוקנו לפי תקנות הדור הנצרכות. יש להם את הכוח, יש להם את הדין. באנו ועשינו על כל הדברים הללו הסברים, מאיפה הכוח, מאיפה הדינים. לא כאן המקום. אבל בעצם, התורה שבעל פה, שהיא הסבר לתורה שבכתב, זה בוודאי היה גם אצל יהודי אתיופיה. הם הניחו תפילין? איך הם הניחו תפילין? איפה כתוב בתורה איך עושים תפילין? דרך אגב, שזה נגד היהודים המשיחיים שהם אומרים שבכלל לא צריך להניח בתורה תפילין. וקשרתם נאות על ידיך זה משהו אלגורי. זה סתם, איזה משהו, אתה יודע, תשים איזה זיכרון. אז בעצם, אתם מביאים ראייה מיהודי אתיופיה, והם כן באו ועשו ושחטו, והיה להם תקיעת שופר, היה להם כל מיני חוקים ודינים, שלולא התורה שבעל פה, אי אפשר היה לבוא ולהסביר את זה. תקיעת שופר, איך אתה יודע מה זה שופר? של מה שופר? מה לתקוע? מתי לתקוע? מה זה אפילו החודש הראשון? מה זה כל הדברים הללו? כל הזמנים הללו? אם אין לנו את ההסבר של התורה שבעל פה, אנחנו לא נדע.
זה נכון שיהודי אתיופיה בחלק מהדברים, מכיוון שהם יצאו לגלות לפני, חלקם אפילו לפני חורבן בית שני, אז לא קיבלו את התקנות המאוחרות, ועשינו על זה הסברים, ועשינו על זה סרטון, מי שיראה תגובה על היהודים המשיחיים, באתי ועשיתי על זה, והסברתי והבאתי מכל האלה, מכל הדינים, גם מתוך ספרי ההלכה והפסיקה האתיופים, שבוודאי יש שם כמה וכמה דינים, שבעל פה שהם זכו שיגיעו אליהם מקהילות ישראל, אפילו המאוחרות. אז זה שהיה נתק, אי אפשר לבוא ולהשתמש בזה נגד חז"ל. לא כל תקנה מאוחרת של חז"ל, למשל, יש תקנה מאוחרת של חז"ל של נטילת ידיים, ששלמה המלך כבר תיקן את זה, אבל זה לא היה לפני כן. הלל, שחז"ל באו ותיקנו, זה תקנה מאוחרת. נרות שבת, תקנה מאוחרת. אתה לא יכול להקשות מתקנות מאוחרות, איפה זה היה לכאלה שלא היו. אבל בוודאי כל ההסברים של תורה שבעל פה, של חז"ל, על הדינים של התורה שבכתב, בוודאי היו גם אצל יהודי אתיופיה, בהרבה הרבה מאוד מהמקרים, כמה שהם יכלו לבוא ולשמור בגלות החשיכה והנוראה שהם היו. וברוך השם, כשהם שווים כאן לארצנו ולאדמתנו, ארץ הקודש, הם לאט לאט מבינים שאסור להם לשתף פעולה עם אותם יהודים משיחיים שמנצלים אותם. ומפתים אותם, ומסיתים אותם לדבר עבירה להאמין באותו האיש ימח שמו וזכרו. הכהונה וגם האורים והתומים סותרים את התורה שבעל פה. בשמות פרק כ"ח מתוארים האורים והתומים. האורים והתומים שימשו לתת תשובות ישירות מאלוהים לכהנים, כאשר הופנו אליהם שאלות מהעם והם לא ידעו את התשובות אליהן. זאת אומרת שעצם הקיום של האורים והתומים מוכיח שלא הייתה להם תורה מבארת, מפרשת בעל פה, אחרת בשביל מה הם צריכים את האורים והתומים. עכשיו, כידוע, שמירת התורה הופקדה בידיים של הכהנים, כמו שקראנו, שהם אחר כך הפכו להיות הצדוקים. אם נמסרה גם תורה שבעל פה עם זאת שבכתב, אז גם היא הייתה צריכה להיות אצל הצדוקים. אבל הצדוקים, כידוע, לא האמינו בתורה שבעל פה ודחו את הרעיון הזה שהמציאו הפרושים לחלוטין. אז איך אתה, בתור צאצא תיאולוגי לפחות של הפרושים, מסביר דבר כזה? טענה שביעית. טענה מגוחכת גם, כי בעצם אם אנחנו נבוא ונסתכל בטענה הזאת, אנחנו שוב פעם נבחח שהם לא ידעו אפילו פסוקים מפורשים בספר התורה. ובכן, בטענה הזאת בא ואומר איתן, דוקטור איתן, שמחזיק מעצמו מלומד, הוא בא ואומר וטוען, הלו, אם יש תורה שבעל פה, למה צריך את האורים ואת התומים? למה צריך אורים ותומים? בואו נסביר לכם על מה הוא מדבר. בספר שמות בפרשת תצווה בפרק כ"ח פסוק למד. כתוב ונתת על חושן המשפט את האורים ואת התומים. זה גם הובא בפרשת צו בפרק ח' פסוק ח' בספר ויקרא. והאורים והתומים היו באים ושואלים אותם. מה היו שואלים? אז הוא אומר רגע, אם יש לי תורה שבעל פה, מה אני צריך לשאול את האורים ואת התומים? כמה טיפשות יש בדבר הזה? ושוב פעם איתן, דוקטור איתן. תראה איך אפילו פסוקים של החומש לא קראת. פרשת פנחס בספר במדבר, פרק כ"ז, פסוק כ"א. כתוב שם שבעצם כשעם ישראל באים ומתארגנים ליציאה למלחמה. יציאה למלחמה. שמה משה רבנו שולח את יהושע ואת אלעזר הכהן, הוא היה כהן משיח, שבאו ויצאו למלחמה. ושם הוא בא, ובא ומפקיד את העם בידי יהושע, ויאמר השם אל משה, קח לך את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו, ושמחת את ידיך עליו. ומי יהיה איתו? ולפני אלעזר הכהן יעמוד, ושאל לו במשפט האורים, זה האורים ותומים. מה הוא שאל לו? על פיו יצאו ועל פיו יחנו. מה זאת אומרת? הוא אומר, אתה יודע מה? תשאל את האורים ואת התומים? לא שאלות של תורה שבעל פה, אלא דברים, מה זה? על פיו יצאו ועל פיו יחנו?
תשאל אותו מתי יוצאים למלחמה. כשצריכים למלחמה, מגיע יהושע ושואל את אלעזר, עכשיו זה רצון השם או לא רצון השם? מה תגידו? אולי הוא פספס פסוק אחד איתן. אני אחדש לכם, הוא פספס הרבה פסוקים. עוד פסוק. ספר שמואל א', פרק כ"ח, פסוק ו', שמה שאול לקראת סוף ימי חייו. ויקבצו פלישתים ויבואו ויחנו, זה פסוק ד'. ויחנו בשונם ויקבוץ שאול את כל ישראל ויחנו בגלבוע. הפלישתים באים למלחמה אדירה עם עם ישראל. ויר שאול את מחנה פלישתים ויירה. ויחרד ליבו מאוד. שאול רואה את מחנה פלישתים, הוא לא יודע, הרי לפי הכללים צריך לבוא ולשאול באורים ותומים, לצאת למלחמה, לא לצאת למלחמה, לשאול את גדולי ישראל, גדולי הדור. וישאל שאול באדוני ולא ענה הוא, אדוני, גם בחלומות, גם באורים, גם בנביאים. הוא שאל, מה אתה שואל באורים? מה התשובה? כי זה הזמן, האורים תפקידם לבוא, לא לענות שאלות בהלכה. כבוד הרב, כמה שעות צריך לחכות בין בשר לחלב? כבוד הרב, האם מותר לעשן סיגריה בשבת? זה לא התפקיד של האורים והתומים. זה גדולי ישראל, זה התורה שבכתב, התורה שבעל פה. האורים תפקידם לבוא ולומר על יציאה למלחמה. וזה בדיוק מה ששאול שואל, ואחרי שהוא לא נענה הוא הולך לבעלת האוב, כמו שמסופר שם בפסוק זין ועלה, והוא בא ומוריד את שמואל ושואל אותו, ושמואל אומר לו, למה הרגזתני להעלות אותי? שואל אותו שאול את השאלה שהוא רצה לשאול את האורים, מה הוא שואל אותו? בפסוק ט' ו', ויאמר שאול, צר לי מאוד, ופלישתים נלחמים בי, ואלוהים שר מעלי ולא ענני עוד. גם ביד הנביאים, גם בחלומות, ויקראה לך להודיעני, מה אעשה? שמעתם? זו בדיוק השאלה שהיה צריכים לשאול את ההורים ותומים. כיוון שזה לדעת את רצון השם, לצאת למלחמה, עם ישראל מספיק צדיק כדי לבוא ולהילחם, או חס ושלום עם ישראל, לא בדרגה עכשיו, עדיף להיכנע מראש. ולכן השאלה הזאת שוב פעם היא לא אקטואלית ולא רלוונטית. אין בה שום הוכחה הפוך, יש שם הוכחה ההפך. ההורים ותומים, הם לא באו לפסוק שום דבר מהתורה שבעל פה. לפי מסכת כתובות בתלמוד, ניתן לבדוק האם אישה בתולה או לא על ידי הושבתה מעל חבית יין. אם היא בתולה, ריח היין נחסם על ידי קרום הבתולים שלה והוא לא עולה למעלה. אבל אם היא לא בתולה, ריח היין יעבור ויצא דרך הפה שלה, והרב, אם אני לא טועה, גמליאל, הריח ככה והבין אם היא בתולה או לא. עכשיו, מישהו אימת את הרב אריה שטרן עם הקטע הזה ושאל אותו, שלהזכירנו, לא מדובר סתם ברב, מדובר ברב הראשי לירושלים וראש מכון הלכה ברורה וברור הלכה. למרבה האירוניה, כתב על הקטע ככה, אני מצטט, אין לנו יכולת להסביר, ואולי הטבעים, יענו טבע גוף האדם, היו שונים אז. לפי מסכת בכורות נונטט, מקור קולו של הרעם בחורף שאנחנו שומעים, זה בחיכוך שבין העננים וכוכבי השמיים. זה כמובן לא נכון. לפי מסכת חולין, ממהי קנה הנשימה מתפצל לשלושה. ריאה, כבד ולב, שזה כמובן לא נכון. לפי רש"י ומסכת בכורות חטא, חיים להם בים יצורים שהם חצי אדם וחצי דג. כן, בתולת הים, שנוצרו איך מזיווג בין בני אדם ודולפינים. רש"י כינה אותם סירנות. טענה שמינית, המדע סותר את התורה שבעל פה. כך הוא בא והוא הציג 12 דברים שהמדע סותר את התורה שבעל פה. אני על כל הדברים הללו באתי ועשיתי שיעורים נפרדים. אם למשל זה מה שהוא אומר על מה שהגמרא אומרת במסכת כתובות, ש... איך בזמן חזל היו באים ובודקים אם האישה בתולה או לא בתולה, אם שמים אותה על חבית של יין, אם הריח יוצא לה מהפה, סימן שהיא לא בתולה, אם לא יוצא לה מהריח, סימן שהיא בתולה, אז הוא מזלזל בזה. אבל מה לעשות שיש דוקטורים גם היום שאומרים שבזה הכירו את מבנה הגוף, את הביולוגיה, את החוכמה האדירה של חזל, ועשיתי על זה שיעור תגובה מספר 10 ליהודים המשיחים, והוכחתי והסברתי כמה איתן לא יודע, גם במבנה הרפואה, מבנה גופה, אישה ועוד. בהמשך גם הוא בא ומדבר שם ואומר עוד איזה טענה לגבי הרעמים, מה שהגמרא אומרת, שזה נעשה מכל מיני דברים, עשיתי על זה שיעור תגובה מספר 7, עניתי על כל הדברים, שמה שחזל אמרו בגמרא, שהרעמים נעשים על ידי גשם, על ידי רוחות, ועל ידי עננים, ועל ידי כל שילוב של כולם ביחד, כל הדברים הללו כבר כתובים בחזל, והבאתי מדענים שמאשרים את הדברים, לא צריכים את המדענים שיאשרו את הדברים, אבל הכל כתוב בדברים. ואותו דבר גם מה שהוא בא ואומר לגבי קנה הנשימה, אם הוא מתפצל לשלושה דברים או לא,
גם זה עשיתי, סרטון תגובה מספר 3 ליהודים המשיחים, באתי ועניתי על כל הדברים הללו. שאר הדברים שהוא בא ושואל על הרפואות. הוא שואל על כל מיני רפואות שבעצם היו בזמן חזל, והוא מזלזל בהם. מזלזל בהם בצורה דוחה, בצורה נוראה, שהוא אומר, אלו, אל תעשה את זה, אוי ואבוי, מסוכן לבוא ולשמוע על כל מה שכתוב בגמרא. ובכן, צריך לדעת, כבר לפני כאלף שנה, הגאונים במפתחות למסכת גיטין, באוצר הגאונים, באות למדי. אני אומר, את כל המקורות הללו אפשר לבוא ולבדוק. אומרים שם הגאונים, צריכים ענה למימר לכון, דרבנן, לב עשית עינון, ומילין באלמה דחזינון בזמני הון, וכבחד חד מן קצרה יאמרינון, ולב דברי מצווה עינון. אומרים פה, הגאונים לפני אלף שנה, על תקופת הגמרא, שהייתה בערך לפני כ-1500 שנה, 500 שנה לפניהם, אנחנו צריכים להגיד לכם, שלא תחשבו שכל הרפואות שבשס, הן רפואות בדוקות, שמתאימות גם לדורנו. בדור שלנו זה לא נבדק. הם אמרו את זה לחולים בזמנם, בדורם, וזה לא מצווה לבוא ולשמוע על החכמים, לבוא ולעשות את הדברים הללו. זה רפואות שחזל באו ועשו את הדברים הללו, ואילכך, לא תצמחו ללילון הסוטה. ולאיקה דאביד מנתון מדעם, אלא בתר דמבדק וידע בוודאי. מחמת רופאים פקיעים. רק אחרי שתבדוק שמחמת רופאים פקיעים שאומרים לך, הלו, זה מתאים לך, זה באמת התרופה, תשתמש. רק חזל באו וכתבו את זה לפי הרפואה שבזמנם, שהייתה נהוגה והייתה כתובה, והם באו ועשו את זה. מה גם? שכבר תוספות לפני 850 שנה. רבותינו הצרפתים כותבים שבהרבה דברים, הרבה דברים בגמרא, לא מתאימים לדורות האחרונים מכיוון שהשתנו התוואים. וזה בעצם התשובה וההסבר לכל השאלות שלהם על כל הדברים שבאו. האם יש היום כל מיני דברים שבזמן חזה לא היו, קינים פרים ורבים, בתולת הים, וכל הדברים הללו שדרך אגב, גם על זה עשינו סרטון, מי שיעקב אחרי התגובות שלי ליהודים המשיחיים, עשינו על זה סדרה שלמה של 30 סרטונים. זאת אומרת, גם הטענות הללו אין בהם טענה כלל וכלל. הם אומרים, הרי אם זה תורה שבעל פה זה מאלוקים, אז איך יכול להיות שיש טעויות שהמדע היום לא מגלה ולא רואה וכל הדברים הללו? אז קודם כל, כמו שאמרנו, לא כל התורה שבעל פה היא מאלוקים. היו כמה וכמה דברים שבעצם חזל באו ועשו, כמו למשל סוגי הרפואות הללו, שהגאונים עצמם אומרים לא לבוא ולסמוך עליהם. אבל ההסברים על התורה שבכתב זה בוודאי איש מפי איש עד משה רבנו, באו ונלמדו במסורת אדוקה ומיוחדת. טענה תשיעית, מתקרבים לסוף. וזה המוסר הירוד של התורה שבעל פה, שלטעמי לא יכול לייצג את אלוהי ישראל. אני רוצה לדבר על שני דברים פה, אחד זה מעמד האישה, הדבר השני זה הגזענות של התורה שבעל פה. קודם נתחיל עם האישה. בתנך האישה אנחנו פוגשים נשים שהן נביאות, מלכות, שופטות, מנהיגות ובעלות תפקידי מפתח אחרים. בהלכה הרבנית לעומת זאת, לא רק שהאישה הודרה לפינת המטבח, היא בעצם הפכה להיות רכוש, רכושו של הגבר כמובן. כמה דוגמאות. הראשון לציון, יצחק יוסף פסק, נשים משועבדות לבעלים שלהן, לבשל להן, לחבס להן. אני לא מאמין שאלוהים אוהב חלק מהבריאה שלו יותר מחלק אחר מהבריאה שלו, אוקיי? זה ממש הסוף פה. מסכת סנדרין קוף דלת אוסרת להתחבר עם גוי או אפילו להזמין אותו אליך הביתה. הטענה התשיעית, וכאן הם אפילו את הרגש, המוסר הירוד של התורה שבעל פה. מעמד האישה והגזענות. הם אומרים שבעצם בתקופת בכל התורה שבעל פה, יש לנו את הנשים הגדולות וכו' וכו', ואחר כך בתורה שבעל פה באים ומשפילים אותם, חס ושלום, והם באו והציגו הלכם בצורה מעוותת מאוד בדברי הרמב״ם, שגם על זה באנו ועשינו שיעור, וההלכה היא כדלהלן. שאפשר לגבר לבוא ולהכריח את אשתו, לבוא ולקיים את החובות שלה, שם הרמב״ם כותב שתי מילים. כופה בשוטים. כופין אותה אפילו בשוטים. אז רגע, אז אומרים, תת מכות. הלו, זה לא הבעל נותן מכות. כבר באנו והסברנו על זה בשיעור. יש דינים, יש חוקים, יש בית הדין. הבית הדין אומר, יש פה התחייבות של בעל האישה. אם אתה לא עושה את ההתחייבות שלך, אם את לא עושה את ההתחייבות של האח, אז אפשר לבוא ולהכריח, לבוא ולקיים, לבוא ולבצע את אותה התחייבות. את לא רוצה,
את מסרבת, את אישה מורדת, יש גיטין, יש גירושין. דרך אגב, הכפייה במכות זה לא רק כלפי האישה, זה גם כלפי הבעל. איפה שהבעל למשל על פי דין תורה צריך להתגרש, והוא לא רוצה, תופסים אותו, נותנים לו מכות, מפרקים לו את העצמות, כמו שעשיתי בשיעור על הפתרון לעגונות התורני, וזהו, ופה זה מסתיים. הוא כבר לא יתווכח אחר כך שהוא לא רוצה. זאת אומרת, לפעמים, מכות זה כן הפתרון. לפעמים, לא תמיד. ולכן, בשעה שאתה בא ואתה מציג בצורה כל כך מעוותת, צורה כל כך דוחה, את הנקודה הזאת שכביכול התורה באה והתורה שבעל פה מזלזלת בנשים, כמה הבילי וטיפשי זה, במיוחד שכל גאולתם של ישראל, כמו שבאנו ואמרנו, בזכות נשים צדקניות נגלו אבותינו, בזכותם עתידים להיגאל, ובמיוחד לגבי כל הדברים הללו, שהגמרא, מי שיסתכל, יראה כמה מעריכה ומשבחת את הנשים. הגמרא אומרת שאנשים נקראים ידידות של הקדוש ברוך הוא. ידידות של הקדוש ברוך הוא. והם זוכים במעלה הזאת יותר מהאיש. למה? כי הם המעשות, הם המזכות. אם האישה לא תהיה עם הילדים, אם האישה לא תהיה ולא תבוא ותעשה את כל הדברים הללו שהגבר יוכל ללמוד תורה, אז בעצם הגבר לא ילמד כלום. ויש אין סוף דברי שבח על הנשים בגמרות. רק מה? הם כמו זבוב שאוהב ללכת דווקא למקום המאוס, מחפשים כל מיני משפטים, מוציאים אותם מהקשרם, לא מעניין אותם פירושים של חז"ל על זה, ומציגים את זה לרעבה. אז אל תתפתו, עשיתי על זה עוד כמה שיעורים, מעמד האישה ביהדות, שוביניזם ויהדות, פמיניסטיים ויהדות, תחפשו את כל השיעורים הללו, מי שירצה, אנחנו בעזרת שם נשלח את השיעורים ונפיץ אותם. והטענה הזאת הנוספת שהוא אמר, גזענות. הוא אומר, בספר התנ"ך אין גזענות. בספר התנ"ך אין גזענות, הגזענות מתבטאת רק בתורה שבעל פה. כמה אווילות, כמה טיפשות, כמה בורות. והוא אומר משפט כזה, לא ייתכן שבורא העולם אוהב חלק מהברואים שלו וחלק לא. שוב פעם איתן, שכחת פסוק בתנ"ך. זה לא קושייה עליך, אנחנו יודעים שאתה לא יודע. אבל הקהל שבבית אני אומר, שימו לב, ספר מלאכי, פרק א', פסוק ב'. זה בעצם נבואה מיד מלאכי. מלאכי אחד מהנביאים האחרונים שהיו לישראל. אהבתי אתכם, אמר אדוני. אז הוא אוהב את עם ישראל. האם הקדוש ברוך הוא גם שונא מישהו? ואת עשיו שנאתי. איתן, מה קרה? למה אלוקים שונא? למה אלוקים שונא פתאום? הרי אמרת שאלוקים לא מבדיל בין העמים. דרך אגב, בגלל זה אין בעיה לאיתן להתחתן עם גויה. כי לדעתו, כולם אהובים. והתורה מפורש אוסרת ואומרת, לא תתחתן בם. התורה מפורש באה ואומרת מצווה להרוג את עמלק. לא תחיה כל נשמה על כל אחד משבעה עממים שהיו כאן. אז למה אתה איתן מסלף ומשקר? או שאתה בור ועם הארץ בצורה כל כך נפלאה. ואומר, הלו, התנ"ך לא מבדיל בין העמים. רק התורה שבעל פה. איי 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 איי. וכמה וכמה הדברים הללו כואבים שיש אנשים. שיש אנשים שמאמינים לדברים הללו, ובשביל זה אנחנו כאן. אנחנו כאן כדי לבוא ולענות על כל הדברים הללו, על כל הטיפשות, על כל האווילות, וגם לבוא ולהגיד שהתורה שבעל פה היא באה ומבדילה בין האנשים, היא אחת מהטענות האנטישמיות. האנטישמיות שבעצם באו ואמרו שעם ישראל הם מתירים לשפוך דם של נוצרים, של ילדים נוצרים, מכיוון שהם לא בני אדם, מכיוון שהם פחותים לפי הגמרא, וזה בעצם חלק מהדברים שהיו גזירת התלמוד, ששרפו את התלמוד בגלל הטענות המנוולות והמרשעיות של אותם האנשים. ויש לנו דברי תנא דבאליהו, וככה כותב גם ההרחו רבי חיים ויטל בשער הקדושה. שימו לב, מעיד אני עלי שמיים וארץ, שבין איש בין אישה, בין עבד ובין שפחה, ואפילו נוכרי לא משנה מי, הכל לפי מעשיו, כך שורה עליו רוח הקודש. אז לבוא ולהגיד שאתם מציגים את התורה שבעל פה כגזענית? התורה שבעל פה באה ומסבירה את התורה שבכתב. אם אתה מדבר על גזענות, אז תסתכלו, בתורה שבכתב יש הרבה יותר בספר התנ"ך. שאול הורג את כל העמלקים, שמעון ולוי באים והורגים את כל שכם. את כל העיירה שמה, של שכם בן חמור.
אבל מה לעשות? הם לא מחפשים תשובות, הם מחפשים לבלבל במוח ולבלבל אתכם בבית. אל תתפתו. הנה משהו שהרבנים לא כל כך אוהבים לדבר עליו. אוקיי, לתורה שבעל פה, לפחות למשנה, יש כמה נוסחים שונים ולפחות שלושה קיימים כיום באופן מלא. קאופמן, פרמה ולו. הטענה העשירית שלו, יש נוסחים במשנה, והוא ציין כל מיני דוקטורים, קוץ ודרדר תצמיח לך. כל מיני דוקטורים שהם בעצם באים ואומרים יש הרבה גרסאות במשניות וזה סותר וגילנו כתב יד מינכן וגילנו כתב יד זה וגילנו כזה אז מה אנחנו עושים? יש לפחות שלושה ואז הוא שואל את הרב ברוב חוצפתו ואומר לרב אלו לפי איזה אחת משלושת התורות שבעל פה אתם הולכים? בורות אבל גם לנקודה הזאת נזקקו רבותינו חזוניש הגאון הקדוש הזה אבי אברהם ישעיה קרליץ באגרותיו באיגרת למד ב' הוא כותב למישהו שכתב לפרש סוגיה ולהגיע בגמרה שלנו על פי כתב יד מינכן הוא מצא כתב יד עתיק ואמר הנה לפי זה אומר לו החזוניש ככה שימו לב אני אקרא לכם את המילים תאחזו ראש ותבינו כמה אותו האיש איתן הזה ושאר חברי מרעב לא מבינים ולא מכירים מה זה תורה שבעל פה אומר החזוני שאתה שחשבת להגיע בגמרה על פי כתב יד מינכן שמצאת וכי כל חכמי הדור מזמן הראשונים עד עכשיו כולם לא עמדו על האמת? אומר לו 800 שנה לומדים את הגמרה הזאת. רק אתה הגעת פתאום, מר קרמבומוביץ', רק עכשיו אתה באת וחידשת איזה חידוש שמצאת איזה כתב יד. רגע, 850 שנה למדו את הגמרה הזאת? ויותר, מזמן חיתום הגמרה עבר למעלה מאלף שנה. רק אתה באת וחידשת? כולם לא עמדו על האמת מפני שסופר אחד טעה והוסיף דברים בגמרא מליבו והכשיל את כל החכמים? הרי לפי הדברים שלך שאתה אומר שבעצם יש גרסה אחת שאף אחד לא ידע אז יש איזה אחד שהוא בא והגיע, בא ושינה והטעה את כל החכמים, את הרמב״ם ואת הרמב״ן ואת הריטב״א ואת הרשב״א ואת הרן ואת הנימוקי יוסף ואת הרי מיגש כל הגאונים האדירים שבקיאים בכל חוכמה הלכו וטעו ושגעו באיזה אחד שעשה איזה תיקון, איזה אגב ואתה גילית את האמת והכשיל את כל החכמים, ואני, אומר החזוני, שלומיהם ולא מהמונם. וכתב יד שהיה ביד הראשונים, זיכרונם לברכה, מסרו נפשם עליהם. שאלת איזה, לפי איזה כתבי יד אנחנו הולכים? לפי הכתבי יד שיש לנו מזמן הראשונים, שביררו את המוץ ואת התבן. והשגחתו התברך שלא תשתכח תורה מישראל הגנה עליהם. וכשהתחילו להדפיס את הגמרא, מסרו חכמי הדור נפשם על זיקוקו והגעתו. ולכן הוא אומר, דבר שיצא מיד כל רבותינו, מסורת, גרסה שיש לנו בדברי הגמרא, בדברי המשנה, שהתקבל לפי גרסת הראשונים, חלילה לנו להרוס. ואין לקחת ולהתייחס לשאר הכתבי היד. הרי לנו שהבעיה הזאת של נוסחים וכתבי יד כבר העולם היהודי, העולם התורני מכיר אותה, וידע להתמודד איתה יפה. כי יש לנו מסורת של תורה שבעל פה שמסרו אבותינו ורבותינו נפשם אליה. אני מקווה מאוד שהשיעור הזה יופץ בכל העולם. אני מקווה מאוד שהשיעור הזה בעזרת השם גם יתורגם לכמה וכמה שפות. כדי לבוא וללמד את בני יהודה קשת, ללמד את עם ישראל, תדעו איך לבוא ולהילחם עם אותם כופרים. לא צריך ללכת להתווכח איתם, אבל דע מה שתשיב לפעמים לאפיקורוס שבך.